שלום, בוקר טוב, אני תמי מג'וינט טבת, שמחה להיות כאן ביחד עם טל חכים דרומי, מנהלת אקוסטם 21 באשכול בית הכרם. בוקר טוב. ספרי מי את ומה זה אקוסטם 21. אז אני עובדת באשכול בית הכרם, שנמצא באזור כרמיאל, 8 רשויות מקומיות, כרמיאל, מג'ל כרום, בני, דיר אל אסד, נחף, סג'ור, רמלה ומועצה אזורית משגב. ואנחנו, התפקיד שלי באשכול, אני רואה את כל הרצף שבין לידה לתעסוקה, ובעצם העבודה שלנו, אקוסטם 21, זה אקוסיסטם של STEM, Science, Technology, Engineering, Mathematics, ומיומנויות המאה ה-21. אם אנחנו מדברים בהקשר של תעסוקה, אז באמת אנחנו, אצלנו באשכול מבינים שהפתרונות לבעיית התעסוקה טמונים הרבה קודם בעולמות החינוך, ואנחנו מבינים שצריך להסתכל על כל הרצף, כשהעבודה שלנו היא לא לעשות תוכניות בתחום, אלא לתכלל את כל העשייה שכבר נעשית על ידי משרדי ממשלה, גופים פרטיים, עמותות, אקדמיה, באמת מעסיקים לקחת את כולם ולראות איך ביחד אנחנו הולכים למטרות שיכולות לקדם את התחום הזה. יופי, אני רוצה רגע לשמוע ממך מה בעצם נעשה בפועל ברמת הפעולות, הפרויקטים, העשייה, שיכולים לשרת אותנו בשותפות האזורית המחוזקת הזאת. אז אני אגיד קודם כל שהתחום של תעסוקה זה קלאסי להסתכל עליו ברמה האזורית, כי אנחנו יודעים שאנשים לא עובדים בהכרח בתוך הרשות המקומית שבה הם גרים, וכן צריך להרחיב את נקודת המבט ולראות את האזור. וכשאנחנו עולים ללבל האזורי זה כבר הרבה יותר גופים שמעורבים. אז אני חושבת שהעשייה שלנו מתמקדת בשני דברים. אחד זה בתכנון משותף, להביא את כל השחקנים, כל הגופים שמתעסקים בעולמות האלה, לאותו מקום, לאותו חלל, ולתכנן ביחד ולהבין מה האתגרים המרכזיים של האזור שלנו, ואיך כל אחד ואחד מהגופים פועל כדי לקדם ולפתור, וגם להתכוונן ביחד על מטרות ופעולות משותפות. אז הפעולה הראשונה שלנו היא תכנון משותף. הפעולה השנייה שלנו היא להסתכל ולראות גם איך מחזקים כל גוף, ובעיקר את הגופים והנכסים האזוריים, שזה גם חיזוק תעסוקה, כי למשל, אם לי יש את מרכז מונה, או המרכז הנוער שוחר מדע במכללה האקדמית בראודה, והם גופים מאוד טובים שעושים תוכניות מדעיות, טכנולוגיות, אני רוצה לחזק אותם, ואז אני לא אלך לאיזשהו ספק חיצוני מתל אביב, אלא אני אחזק את הגופים המקומיים, זה בתורו גם מחזק תעסוקה איכותית באזור, וגם בכלל מעלה את הפריון האזורי שלנו. הדבר השלישי שאנחנו עושים הוא לזהות איפה חסר, איפה יש תוכניות שאין לנו, או שלא קיימות, ואיך אנחנו יכולים להשלים את הפערים האלה. אני אתן דוגמה מעולמות החינוך, אבל היא קשורה לתעסוקה. אנחנו זיהינו שיש המון תוכניות לנוער בסיכון, לנוער מצטיין ומחונן, אבל כל מישהו באמצע שהוא ממש ילדים רגילים, נורמטיביים וסבבה, אין להם בעצם תוכניות העשרה. אז פתחנו איזושהי תוכנית שנקראת לומדים תוכנה. זו תוכנית לילדים שהם תלמידי 3-4 יחידות מתמטיקה, אבל עם מוטיבציה גבוהה. הם הולכים למכללה הטכנולוגית בראודה, ולומדים שם בעצם לימודי הנדסת תוכנה, עושים 3 סמסטרים, גם מבינים אם זה מתאים להם ללמוד, חווים קצת השכלה גבוהה, חווים את העולם הזה, זה גם מפחית נשירה בהמשך, גם עוזר להם להתכוונן על מה התחומים שהם רוצים ללמוד, וגם נותן להם תחושה שרואים גם אותם, אפילו שהם לא איזה תלמידים מצטיינים. אז את אומרת שאתם גם מנסים לעשות כל פעם זום אין וזום אאוט, לחבר את השותפים השונים לטובת השיחה הזאת, במקרה שלנו על תעסוקה ופריון. ואם אני צריכה לשאול אותך, מתוך העשייה שלכם, מתוך השוטף, אם את צריכה לנסח את עקרונות הפעולה, את תפיסות ההפעלה שיוכלו לשרת אותנו אסטרטגית גם בשותפויות האחרות, מה תסמני לנו כאבנים המרכזיות? אוקיי, אז קודם כל אני חושבת שהאבן הראשונה היא המיפוי, היא לדעת בכלל מה תמונת המצב, מה קורה, איזה תוכניות קיימות, מה פועל, מה הנתונים של הדורשי עבודה, מה הנתונים של המועסקים. אחר כך אני חושבת שזה הצורך להתמקד, להבין מהם הנקודות, מהם זירות הפעולה, מהם התחומים שאם אנחנו ניכנס ונעשה בהם התערבות אזורית, יהיה לזה אימפקט של שינוי. אז ממש צריך להתמקד. בעולם של האקוסטם אנחנו התמקדנו בדברים שראינו להם איך, אני חושבת שאותו דבר בתחום התעסוקה, חייבים להתמקד, בסוף אי אפשר לעשות הכל, אז איזה מיקודים ייצרו לנו אימפקט, ואז למנף אותם, ואז לקחת את הסיפור של גם נכסים אזוריים, גם תחומים שאנחנו מזהים אותם, למשל,
תעסוקת נשים ערביות, אצלנו באזור יש הרבה אוכלוסייה מהחברה הערבית, אז איך אנחנו מתמקדים לאוכלוסייה הזאת ומייצרים שם אימפקט, איך אנחנו בונים, אבל גם משהו שהוא אזורי ולא רק שנשאר בתחומי הרשות, ורואה איזושהי רמה רחבה. זה שאנחנו יושבים באשכול מאפשר לנו לראות מצד אחד, הרבה מהתעסוקה אצלנו באזור מרוכזת בעיר כרמיאל, אבל עובדים מכל הרשויות מסביב, מגיעים לכרמיאל כאיזשהו מקור גם למסחר וגם לתעסוקה. וזה דורש מאיתנו לדבר עם כולם, עם המעסיקים, עם המועסקים, ועם כל הגופים המכשירים, המכלילים, התומכים. אוקיי, אז את אומרת שיש לכם גם תפקיד מאוד חשוב לייצר את השפה, את ההגדרה, וגם להאיר זוויות על מה חסר, אפרופו הדוגמה של הנשים הערביות. נכון. יופי. אז קודם כל תודה רבה. החכמנו, ואני משערת שאנחנו נמשיך לייצר ביחד את הידע, את התובנות ואת הפרקטיקות הבאות. ואני מאחלת לג'וינט בהצלחה, כי מה שאתם עושים הוא ממש ממש חשוב ונדרש, ואני בטוחה שהוא יביא לתוצאות. תודה רבה שהייתם איתנו, תודה רבה לטל, ואנחנו ניפגש בפיתוחי הידע הבאים שלנו.